אנחנו לומדים עכשיו את היום יום של י' א' תמוז. אז רבי כותב שבתניה דפוס זל קורי בשנת מבשר טוב. זאת אומרת, התניה נתפס פעם ראשונה בשנת תף קוף נון זין. ואז התפיסו רק שני חלקים של התניה. התניה יש לו חמש חלקים. יש לו, יש לקוטי תורה, לקוטי אמרים, שער הייחוד והאמונה, איגרת התשובה, איגרות קודש, וקונטרסה אחרת. אז בהדפסת התניה פעם ראשונה התפיסו רק את לקוטי תורה, התפיסו רק לקוטי אמרים ושער הייחוד ואמונה. שנתיים מאוחר יותר, בשנת תף, בשנת מבשר טוב, שזה בשנת תף קוף נון ת', התפיסו את התניה פעם שנייה, ואז הוסיפו גם כן את איגרת התשובה. אבל איגרת התשובה, הצורה של התפיסות, היום איגרת התשובה יש לה 12 פרקים, בהדפסה הזו נתפסה בצורה אחרת. איגרת התשובה במהדורה קמה לא נחלקה לפרקים, לא היה לה שתי פרקים. וגם יש כמה שינויים בתוכן האיגרות. בהלכות שאנחנו לומדים כל יום, אז אנחנו עדיין במנהגים והלכות של הבוקר. אז אנחנו יודעים כשמתפללים במניין, שעל זה החשיבות שלה דיברנו אתמול, בין השאר, אז אומרים גם קדושה. בקדושה, כשמגיעים לקטע קדוש, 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 המנהג הוא לקפוץ, להרים את הרגליים קצת. שלוש פעמים קדוש, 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 קדוש. אז יש בזה כמה וכמה מנהגים. א', למה עושים קדוש, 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 יש, או מסבירים את זה, בגלל שזה, אנחנו מחכים את המלאכים, הם עולים, מתעלים, בקדושות הם מתעלים, מעולם לעולם. יש דרש שאומרת, למה אומרים קדוש? כי יש דעה שאומרת שצריך להגיד קדוש, וכשאומרים קדוש צריך לסגור את העיניים. ככה כותב אדמו"ר הזקן, ככה כותב מנהג חב"ד, כף החיים, הבן איש חי, אבל יש כאלה שאומרים שלא חייבים. ויש מה שמצטטים מהאריז"ל, שאומר שכשיש לקדוש ברוך הוא הנאה מזה שאומרים קדוש, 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 עד כדי כך שזה מזכיר את הקדוש, קדוש, מזכיר את הגלויות שלנו, והקדוש ברוך הוא מתעורר כדי להוציא אותם מהגלות, ועוד כמה וכמה סיבות. אז אנחנו, עוד פעם, אנחנו אומרים קדושה, אנחנו זוכים, כשמתפללים במניין, זוכים להגיד קדושה, ובקדושה אנחנו אומרים קדוש קדוש בשלוש דילוגים, איך שאמרנו, בכמה וכמה סיבות של זה, אבל זה המנהג המנהג של בעצם הלכה, מנהג ישראל תוראי. בתפילה עצמה, אנחנו בקטע של פרק קוף מם חט בתהילים, שזה רק פסוקי דין זמרה, שמתחיל ב הלויה הלו את אדוני מן השמיים, הלו במרומים. אז אתמול הסברנו את הפרק הזה בכללותו, שהוא מחולק לשני קבוצות. אז אנחנו אומרים פעמיים, הללויה, הללו את השם מן השמיים. ופה יש
כמה וכמה פירושים. מה זה מן השמיים? מה פירוש? הללות השם מן השמיים. יש פירוש אחד שאומר, הללות השם מן השמיים, תהללות הקדוש ברוך הוא עם הכוח של התורה, שמן השמיים דיבר הקדוש ברוך הוא את התורה, ואז הללות השם מן השמיים, הללו במרומים. הללו אותנו גם במרומים, ברוממתנו מכל, במתן תורה, הרי לא רק אתה בחרתנו מכל העמים, אלא רוממתנו מכל העמים, זה במרומים. זה הסבר אחד. יש עוד כמה הסברים, כל אחד יכול להמשיך בהסברים השונים, אבל זה בשבילנו מספיק להיום. במנהג שאנחנו נוהגים עכשיו להוסיף ולחשוב קצת על הגאולה, אז בעצם אתמול דיברנו שכדי לצאת מהגאולה לגאולה צריך להוסיף את האות א', והאלף הכוונה היא לאלופו של עולם. האמת היא שהאות האלף יש לה עוד כמה וכמה מובנים. אבל בכלל, למה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לגלות? למה הקדוש ברוך הוא יניש? זה לא עונש. הגלות זה לא עונש. הגלות תפקידה כדי שהיהודי יוכל לברר את הניצוצות קדושה שיש בעולם, בכל בינה בעולם, ולעלות אותם בקדושה, וברגע שאותו יהודי מלא לקדושה את אותו מקום, הוא מוכן לביאת המשיח, המקום הזה כבר מוכן לגאולה, וכשנברר את כל הניצוצות שישנם בכל העולם, נזכה לגאולה, שזה יקרה מיד, שכשרמב"ם כותב, חייב אדם לראות את עצמו שקול, ואת כל העולם שקול, ומעשה אחד טוב שלו, נביא ישועה וגאולה לעולם בקרוב ממש, השתהם, היום